שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על אנשים מרצים. אלה שבדרך כלל הם יהיו הפסיכולוג של החבורה. אלה שיוכלו להקשיב לכולם ולעזור לכולם. שיהיו שם תמיד בשביל כולם. אבל בפנים הם מרגישים מאוד בודדים. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. מכירים את הפסיכולוג של החבורה? זה שמקשיב לכולם וכולם באים להתייעץ איתו והוא תמיד יודע מה להגיד. הוא יודע לזהות מה אנשים מרגישים והוא כאילו קורא אותם. זה אולי אתם? אז מאיפה זה קורה? בדרך כלל זה מגיע בגלל חוסר יציבות בילדות. או שאחד ההורים היה לא יציב, או שבכלל הקשר בין ההורים היה לא יציב. אולי היו הרבה מעברי דירה, או שמבחינה חברתית הייתה תחושה של חוסר יציבות. ואז כשילד מרגיש את החוסר יציבות הזו, באופן לא מודע, הוא מנסה לקרוא את הסיטואציה לפני. או עוד אופציה, אחד ההורים עובר משבר נפשי, או התמודדות עם קושי מאוד גדול, אולי אפילו קושי כלכלי. ההורה צריך לעבוד מסביב לשעון, ומתמודד עם כל הלחץ הכלכלי הגדול, ועם האחריות הזו להחזיק את המשפחה, והילד תלוי בהורה. והילד מרגיש שההורה מאוד לחוץ, ואולי לומד שכשהוא בוכה, אז זה עושה להורה הרבה יותר לא טוב. שכשהוא בוכה הוא לא מקבל חיבוק או אהבה, כי ההורה כל כך מוצף ממה שקורה, שהוא לא יכול להיות נוכח בשביל הילד שלו. ואז הילד הופך להיות סוג של הפסיכולוג של ההורה. הוא מתחיל לקרוא את הסיטואציה, הוא לומד איך להתאים את הרגישות שלו, זאת אומרת להגביר את הרגישות לסביבה, כדי שהוא יוכל לקרוא מה קורה עם ההורה ולהתאים את עצמו, כי ככה הוא מקבל אהבה. וכשהוא מרצה את ההורה ועושה משהו טוב בשביל ההורים, אז הוא מקבל אהבה ותמיכה ומילים טובות, וכשהוא מבטא את הרגשות שלו, אז זה מרחק את ההורים. הם לא רוצים את זה, הם רוצים ילד טוב, ילד נוח, ילד שיהיה קל יותר להתמודד איתו, כי יש יותר מדי מסביב. ואז הילד הזה לומד לרצות, הוא לומד להיות קשוב. לקרוא ניואנסים קטנים. הוא קשוב מאוד ומפרש את הסימנים של הדברים שלא נאמרים. ואחר כך הוא מאמץ את זה לחיים שלו. זה מתבטא בבית ספר, עם חברים, ואפילו בסביבה של אנשים זרים. הוא יודע להיכנס לסביבה חדשה ולהתאים את עצמו. הוא יודע ליצור חברויות עם כל סוגי אנשים. הוא יודע להתמזג. והוא בדרך כלל יהיה בתפקיד הפסיכולוג של החבר'ה. נכון, זה נשמע שהוא מאוד חברותי. הוא יודע לקרוא את האנשים, לראות ולהבין מה הם מרגישים, מה מעניין אותם. והוא יודע להתאים את עצמו. כי הוא למד כילד להיות מאוד רגיש לסביבה ולקרוא אותה. כי הוא היה צריך לקרוא את הסיטואציה של ההורים שלו, כי הוא הרגיש שם חוסר יציבות. והוא הרגיש שכשהוא ממלא את הצרכים והרצונות של ההורים שלו, אז הוא מקבל אהבה. ואז הפרשנות שלו לאהבה תלויה בדבר. כשאני מרצה אנשים, נותן להם את מה שהם רוצים, עונה להם על מה שהם רוצים לשמוע, מתעניין באותם דברים, מתאים את עצמי אליהם, נותן להם איזה משהו, אז הם אוהבים אותי, אז הם רוצים להיות איתי. אבל אז זה לצאת מנקודת הנחה שהם לא באמת אוהבים אותי. שאתה לא יכול להיות מי שאתה באמת, או סתם להיות חבר שלהם, כי אתה צריך לתת להם משהו בתמורה. ואז יש אובדן זהות. כי אני מתאים את עצמי לכולם, ועם כל אחד אני אחר, אני שונה. אז מי אני בלי כל האנשים האלו? והאם האנשים האלו, החברים שלי, הם יהיו גם חברים שלי בלי שאני אתן להם משהו? בלי שאני אקשיב להם כל הזמן לבעיות שלהם ואייעץ להם? האם הם יהיו חברים שלי כשלפעמים אני אגיד שאני לא יכול להקשיב להם עכשיו? כי אולי אני עסוק, אולי זה כבד לי, אולי אני לא רוצה כרגע לשמוע בעיות של אחרים, כי יש לי מספיק משלי על הראש. האם הם עדיין יישארו החברים שלי? האם אנשים יהיו חברים שלי גם אם אני לא תמיד שמח? גם אם אני
לא תמיד הליצן של החבורה, זה שמצחיק, זה שמכניס אנרגיות, זה שמארגן דברים ועושה כיף. האם הם יהיו חברים שלי גם כשלפעמים אני עצוב? ואין לי את האנרגיות הכיפיות והשמחות האלה שעושות כיף וצחוק לאחרים? והדבר המסוכן בזה, זה יצירת מערכות יחסים רעילות. לשני הצדדים. הרי לצד השני מתוך זה שתיצרו מערכת יחסים שבה הצד השני תלוי בכם, באיזושהי צורה, וככה אתם תקבלו ודאות שהוא אוהב אתכם והוא רוצה להיות איתכם, אבל זה יהיה רעיל בשבילו כי זה לא יהיה קשר שווה כוחות. הוא ירגיש שהוא תלוי בכם. אולי ינסה לרצות אתכם. זה לא אומר שבהכרח הוא בוחר בכם מתוך אהבה. ויצירה של קשר כזה, זה בדרך כלל שכפול של הקשר שהיה עם ההורים שלכם, כילדים שתלויים בהורים שלהם. ומתוך מצב כזה אפשר ליצור מערכת יחסים שרעילה לכם. מתוך זה שאתם תבטלו את עצמכם ואת הרגשות שלכם. וכל הזמן תרגישו שאתם צריכים לרצות את הצד השני ולספק לצד השני את מה שהוא רוצה. אחרת הוא לא יאהב אתכם, או לא יהיה שם. ואז יש שם הרבה ביטול עצמי ולחץ לעמוד בציפיות וברצונות ולספק הכל. ואנשים כאלה נפוץ מאוד שיהיו חרדתיים, כי הם מודעים לכל הניואנסים הקטנים בשביל לענות על הצרכים של האחרים מסביבם, כדי לקרוא ולקבל אהבה. וכשאנחנו נמצאים ביותר מדי מודעות ושליטה, או לפחות מנסים להיות ככה, אז אנחנו כבר נמצאים בלחץ מאוד גבוה. וברגע שרמת הלחץ עולה יותר, אז יכול להיות חרדה. אז אנשים כאלה באופן אוטומטי יחפשו הרבה פעמים את הדברים שיכולים להשתבש, את הדברים שיכולים להיות מסוכנים, את הדברים הרעים שיכולים לקרות. וזה ישר יבהיל אותם ויעשה להם חרדה. כי הם מנסים לשמור על שלום, על שלווה, על סדר, על יציבות. הם לא רוצים שינויים, הם מפחדים משינויים. כי שינוי זה להיות בלא נודע. זה לצאת מאיזון, זה לאבד את היציבות. ואנשים כאלה צריכים כמה שיותר יציבות, איזון, ודאות ושליטה. אז מה אפשר לעשות כדי לאזן את כל המצב הזה? טיפולי שיחה. לאפשר לי להיות עצמי ולבטא את הרגש שלי, אפילו אם אני לא יודע מה זה אומר להיות עצמי ומה אני מרגיש, תוך כדי טיפול הדברים האלה יעלו, ואז אני אדע. ואז אני אבטא את הרגשות שלי מול המטפל, ואני אראה שהוא מקבל אותם, הוא לא דוחה אותם, הוא לא מעניש אותי, הוא לא מזלזל. שאלה הדברים שאולי קרו בילדות. כשילד בוכה וההורים אומרים לו, לך לחדר, אנחנו לא רוצים לשמוע את הבכי הזה כאן. או אומרים לו, יאללה, תפסיק להתבכיין. אז הוא לומד שכשהוא מבטא את הרגש שלו, אז הוא לא מקבל אהבה. ולא מקבלים אותו, ולא אוהבים אותו יותר. וילד, מה הוא רוצה? הוא רוצה רק אהבה. אז כאנשים מבוגרים יותר, אנחנו צריכים ללמוד חזרה שלבטא רגש זה בסדר. אם זה בכי, קנאה, כעס, התרגשות, שמחה, הכל. ובגלל שהביטויים הראשוניים של רגש קיבלו תגובות שליליות, אז צריך להיות בסביבה בטוחה, שבה אותו אדם ירגיש בטוח יותר לבטא את הרגש. ואז כשהוא יבטא את הרגש, המטפל לא ידחה את הרגש, אלא ייתן לו להיות שם. וחייב להתנסות בזה, כי בתיאוריה אנחנו מבינים הכל, אבל ברגע שתהיה התנסות ראשונית בביטוי רגש בפומבי, כלומר בפני מישהו, אז ביטוי של רגש יהפוך לדבר יותר נורמלי ומקובל אצל אותו אדם. ואז הוא יוכל לבטא את זה יותר גם מחוץ למסגרת הטיפולית ולהרגיש עם זה יותר בנוח ולהבין שזה בסדר. אבל הוא חייב את ההתנסות הראשונית של ביטוי הרגש בסביבה בטוחה, כדי שהוא יוכל לבטא רגש גם אחרי זה בכל מקום. והוא לא ילך ישר לביטול העצמי. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו הירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז לחצו לייק כדי שיוכל לעזור גם לאחרים, ואתם מוזמנים להגיב ולרשום מה אתם חושבים. יאללה, נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!